משבוע שעבר, נטפל בהם. ואני מבקש לטפל במספר מקרים חדשים. נתחיל עם החדשים. אני מבקש לדון בשתי מקרים. מקרה ראשון, ברכה, תן להם שיחכו בה. מקרה ראשון, תשע"ג, לפני 10 שנים, נשאל הרב של שדרות. היה שם הרבה מאוד טילים, היו הרבה מאוד זמן במקלטים משותפים. היום ברוך השם כמעט כל דירה יש לה חדר מוגן משלה, אבל אז היו מקלטים משותפים, כולם יחד בבייסמנט, בלמטה, מתחת לבניין. זה שייך לכולם, אבל כל משפחה קיבלה קטע שבה היא גרה. והיה מקלט אחד בשדרות, שחלק מהאנשים היה קשה להם שאין להם פרטיות, ומסתכלים עליהם. והם החליטו לקנות וילונות אמבטיה ולסגור את עצמם בשטח המשותף של המקלט. והם אמרו, איזה קריאה, לא רוצים שתקלו עלינו, מתביישים. באה המשפחה שהייתה ממול ואמרה, הילדים שלנו גם ככה לא קל להם להיות במקלט יום שלם, זה יוצא להם פאניקה עכשיו, שהם עכשיו במקום כפה, לא יכולים להסתובב וכולי, תורידו את הוילון. עובדה, אף מקלט אחר בשדרות לא עושה את זה, אז ממה גם דינה לא לעשות? תורידו. והם אמרו, לא רוצים להוריד. זה יוצא לנו בושה, אנחנו לא רוצים שיסתכלו עלינו, אנחנו משאירים את הוילון. אתם מוזמנים להיות הרב של שדרות ולהגיד, הוילון יישאר או לא יישאר. זה המקרה הראשון שאני רוצה לדון בו. כן. מה? במקלט של הבניין, זה לא אומר שיש שטח מוגדר לכל אחד, אלא כל המקלט הוא שטח של כולם. בטאבו זה שטח לכולם, מעשית חילקו אותו לכל משפחה. אבל זה לא אומר שהשטח הזה שייך להם והשטח ממול לא שייך להם. אני אומר, שייך לא משתמש כן. לכן יש שאלה. כי אני עכשיו נמצא על שטח ששייך לכולם, אבל אני היחידי שמשתמש בו. עדיין אני צריך הסכמה של כולם. מה? אני צריך הסכמה של כולם, אני לא, השטח לא שייך לכלי. זה השאלה. אז זה אנחנו דנים. האם צריך הסכמה של כולם או לא? איך אפשר להגיד שלא צריך? בגלל שיש דין של איזה קריאה. אז אני יכול לקוף אותך. אני לא צריך את ההסכמה שלך. כמו שעם שני שותפים נפרדים, לא צריך הסכמה. אני מחייב אותך. אתה יכול, אפילו יכול, אם יכול להיות שאני יכול לחייב אותך לשלם לי חצי מהוילון. זה לא היה מקרה, לא רוצים חצי מהוילון, הוילון לא הרבה כסף. אבל יכול להיות שאני יכול לחייב אותך אפילו בחצי מהוילון. כי זה קריאה, שמי זק. ואתה מסתכל לי. מה? אז מה? אבל איזה קריאה שמי עזק? מה עם הבושה? הרמב״ם אומר שזה צער הדיגופה, מה עם הבושה? מה? אבל לא, מבחינת הוקרת השמישון הם שטחים נפרדים. מבחינת השימוש הם שטחים נפרדים. שנייה אחת, אני רק אסביר ואני אשמע מיד את השאלות. New cases of today. Case number one. Happened in Shderot 10 years ago. A lot of missions are coming up. A lot of missions. They have to be in the shelter for a very long time. Today, Baruch Hashem, in most of the new buildings of Shderot, it's different. Every apartment has a cheder mugan, have a shelter by itself. But in that time, you have a public shelter that belongs to everyone, to all the neighbors. But when they sit down, every family have their own location. And there was one shelter in Shderot
But there were few people there that said, we are embarrassed. We don't want people to see us in our private life. So they bought a curtain and they surrounded themselves with a curtain because of Hezekiah. The neighbors opposite, the kids started to cry. Because now they had very small place. Before it was everyone together. Dveikus, dibuk chaverim. Now there is no dibuk chaverim. So the kids are in panic. So the neighbor came and told him, take the curtain away. Look in all the other shelters in Shderot, no one put curtains. So that's Minhag Medina, you cannot put curtain. And the guy says, I am embarrassed. I don't want people to look at me. And I went to the chief rabbi of Shderot. I didn't know, he passed away, I didn't know, I wanted to call him. To understand exactly what was his plaque. But I asked someone, another rabbi, and he told me that he died. So let's have it for his Uli Nesham. If you be the rabbi of Shderot, what will you say and why? Can they have a curtain or not? Okay, what's it to me show? Okay. Ma? לא, זה לא משנה, כי פה זה חוקה חלקו, זה כמו דין חלוקה. אז לא צריך ארבע על ארבע. ברגע שכבר אנחנו משתמשים, רק אני פה ואתה שם, זה כמו דין חלוקה, אפילו עם השטח קטן יותר. אפילו עם השטח קטן יותר, זה כמו דין חלוקה. למה שלא אפשר לשים? מה? זה לא מדין איזה קרע, למה שלא אפשר לשים? כי זה נגד המנהג. כי כל השדרות, כל המקלטים בשדרות, כולם לא שמים. עצם זה שם במקלטים זה נגד מנהג המדינה. מה? עצם זה שם במקלטים זה לא מנהג המדינה עכשיו בשדרות, לצערנו. כולם בשדרות עכשיו במקלטים. זה לא הבנת הזה, כל העיר. אז זה מנהג המדינה. כן, רצית לשאול. אוי זה להשם כי טוב. כן. שמה? עוד פעם, מנהג המדינה זה מה? מנהג המדינה זה דבר שעושים בצורה רגילה. כן, בצורה רגילה במקלטים זה מה שעושים. אבל זה מה שעושים במקלטים. אני רוצה עכשיו להסתכל על המצב הזה. המצב הזה זה מנהג המדינה שלא עושים. מה? זה לא מנהג המדינה. זה מנהג המדינה. כל המקלטים בשדרות לא שמים וילונות. אז זה מנהג המדינה, המצב הזה. בשדרות כן! לא, אני אומר, נכנסו פה עוד לא רגע לבית התקופה שהיום הריבוי טילים, שריבוי טילים גם ביחס לעיר עצמה. אז זה לא שהיום מנהל ש... אבל הנה, במצב הזה כל האחרים לא שמים ואתה שם. אבל הם כבר כמה ימים שם, וכל האחרים לא שמים. מה? זה הפך להיות הבית שלהם? זה הפך להיות הבית שלהם. זה הפך להיות הבית, אז זה עולם יש איזה קריאה בבית. מה? זה עולם יש איזה קריאה בבית. לא הבנתי. זה עולם יש איזה קריאה בבית. בסדר, אז זו השאלה. זה בית נגד מנהג המדינה. לא, אין מנהג מדינה איזה בית. לא, אבל הבית הזה הוא בית נגד מנהג המדינה. אבל זה לא בית רגיל, זה בית נגד מנהג המדינה. מה מנהג המדינה? מנהג המדינה שבשדרות הם כבר נמצאים שבוע ורק חוץ מהמקלט הזה איש לא שם וילון. אז זה מנהג המדינה. אל תהיה שונה מהציבור, הציבור לא שם. כי הציבור מבין שעכשיו הזמן לדיבור חברים, לפתוח שולחן. ושכל הילדים יהיו יחד, יהיה קומונה, אל תתנזר. נדבר על זה, נגיע לזה. כמו מנהג טעות, נדבר על זה. שאלה מספר אחד.
שאלה מספר 2. דיברתי על זה עם הרב גדעון והוא הראה לי, אני מודה לו. ראובן לקח לאימוץ ילד המוגבל בספלו תמורת תשלום הגון, אולם דרכו של הילד להשמיע צעקות וקולות משונים בשעות הלילה המאוחרות, כאשר כל השכנים ישנים כבר, ומחמת צעקותם מתעוררים השכנים בילדים הקטנים בלילה, ותובעים השכנים לראובן שיוציא את הילד הזה מביתו כי גורם להם נזק, וזה לא ילדו, הוא אימץ ילד תמורת כסף, לכן הם אינם מחויבים לסבול. מה ילדים? אימצו ילד, הילד הזה צועק בלילה, והשכנים באים למאמץ ואומרים לו, תוציא את הילד מהבית. שיוציא אותו או לא יוציא אותו? מה זה משנה אם הוא ילד שלו או לא? לא יודע, אתם תגידו. גם אם זה סתם מישהו שגר בבית. מה? גם אם זה סתם מישהו שגר בבית, אותו דבר. אתם תגידו אם יש הבדל או אין הבדל. נדבר על זה בתשובה. הערבים קניתי טורקים. אבל אתם תגידו אם יש הבדל או אין הבדל. אם קניתי טורקים לחצר, והשכן מתלונן שיש ציץ חזק. אז מה, אני חייב להעיף את הטורקי? הנה עוד שאלה יש לנו. מה תהיה התשובה? קניתי טורקי והוא כל היום עושה ככה, עכשיו השאלה, כן או לא? הרב, זה כמו כלב רע, זה כמו כלב רע, מה? זה כמו כלב רע שעושה לי ביחוד עצמי. תומר לא מסכים שטורקי וכלב רע זה אותו דבר. כן. מנהג היום זה שיש שעות שבהן מותר להאריך ובהן אסור להאריך. מה? יש היום מוסכמה כללית על חוקים שבהם זמנים שמותר להאריך, זמנים אסור להאריך. אני לא יודע, החוק אומר שעד אחד שמי אחד שאסור להאריך, לא מאריך, זה בעיה. נגיע לזה. אלה שני המקרים שאני רוצה לדון היום. כן. מה? הם לא ישנים כל הלילה. מה? אנחנו נענה על השאלה שלך כשנגיע. בסדר, אז מה אם יש לך שגידו שאני כסף, מה קשור להוציא הבית, להוציא מהבית? אבל אם הוא גר איתי בבית, זה לא קשור כסף משפחתי. אני חושב שהתשובה היא כזאת, אתה מאמץ אותו ומקבל כסף. אז אתה בשביל הכסף שלך גורם לנו נזק. אם זה היה ילד לא היינו שואלים. אבל מכיוון שאתה עושה את זה כעבודה, אז העבודה שלך מזיקה, כך טוען השכן, לא אמרתי שהוא צודק, אבל כך טוען השכן. זה אנחנו נדבר על זה בתשובה, איזה גבר יש להם. ואם הוא היה מאמץ זה היה דין שונה? מה? אם הוא היה מאמץ זה היה דין שונה? אם היה מה? מאמץ, זה היה דין שונה? אז אנחנו מדברים על מה כמובן המאמץ. הוא אימץ אותו, הוא לא מקבל. בסדר, אז אנחנו הולכים לדון. אנחנו נביא את הכללים, מתי כן, מתי לא. על זה אנחנו הולכים לדון. שאלה, כן. כשדנים בשאלה הזאת, ממה הרב היה יוצא רוצה שיתחילו לדון? אני רוצה שידונו בשאלה למה מנהג המדינה מחייב לגבי חצר. בסדר, אבל אני רוצה שידונו בשאלה למה מנהג המדינה מחייב בדין חצר. אני עוד נמצא בשאלה הזו שאני דיברתי עליה שבוע שעבר. למה מנהג המדינה, מה החזון איש, תראו את החזון איש בסוף הדף. החזון איש שואל בצורה כל כך יפה. תראו את החזון איש בסוף, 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 מראה מקומות אחרון. וצריך טעם. למה לא סגי בקוט הבבני? עליהם מזק קריאה לא שמי הזק, אינו כופה הוא כלל. אשתנה מבשמי הזק, ויסגי בקוט הבבנים. שהרי סילה כזה קריאה, והאם לא היה מנהג בעיר, אבל לא היה סגי באחי, כנהגו בגביל בגזית. למה הוא משעובד למנהג? ואני רוצה שידונו בתשובה של החזון איש, ולפי זה ידונו במקרה הזה.
שני המקרים החדשים. המקרים משבוע שעבר, להזכיר לכם שלוש מקרים שלא טיפלנו, סוחרים שלוקחים חצר. The second case that I want to deal, two people adopted, a man adopted a child, but this child is limited and he's shouting the whole night, and it caused all the he adopted the child and he's getting money, and this child is shouting the whole night, and the neighbors come and say, we are not sleeping the whole night, so you're not allowed to do it. Can they say it or not say it? That will be the second case that I want to deal. Okay. מה? מוסד סגור. מוסד סגור. אבל שם זה מוסד סגור. שם זה מיועד לזה. לא, זה מחוץ לעיר. נמצא מחוץ לעיר. נמצא מחוץ לעיר, אין רעש. כן. מה? מוסד סגור שנמצא מחוץ לעיר. קיים מוסד כזה. האם הם יכולים לדרוש או לא? מה? לא, אבל זה מקום מיועד לזה. אתה באת על דת האחי, הם לא באו על דת האחי. המוסד הוא על דת האחי. אתה לא יכול להגיד בבית חולים, אני לא רוצה שהאחות תיכנס. כי זה מיועד לזה. כל שלוש שעות מהירים אותך, בודקים לחץ דם, בודקים זה. בסדר, רגע, אנחנו נדון על זה. לא אמרתי שהתשובה היא שהם יכולים. אבל אני רוצה לדון מצד מה. הם, כל השכנים, לא ישנים אף לילה. אז אני רוצה לדון מצד מה. בסדר, נדבר על זה. אני רק מסיק את השאלה. זו שאלה שנשאלה הלכה למעשה. דין תורה. הלאה. שאלות מהפעם הקודמת. א', שותפים שחילקו שותפות, האם הם בונים כותל או לא? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אחד חזון איש, אחד רב חיים נוי. החזון איש זה 2.40, רב חיים נוי 2, איך יראה הכותל? שאלה שלישית, אחד יש לו חצר ענקית, אחד יש לו חצר קטנה. הרמ"א אומר, וכך נפסק בשולחן ערוך, בונים את הכותל 50%, 50%. למרות שזה יש לו ענק ויש לו קטן. הרש"ש אומר, הוא נמצא לפניכם במראה מקומות, בונים את הכותל לפי האחוז של הקרקע. אם אחד יש לו קרקע יותר גדולה, הוא נותן 75%, השני נותן 25%. מה שורש המחלוקת בין הרש"ש לשולחן ערוך, לרמ"א? אלה שלושת השאלות מהפעם הקודמת, אלה שני המקרים האלה. עוד שאלה אחרונה לחשוב עליה, שלכאורה לא קשורה לסוגיה, אבל אני רוצה לחשוב עליה. היה פעם שר הבריאות, the three questions that we had from last week, number one, two renters that rented that together, the חצר, they are splitting. Do they have to build the wall or not? Question number two, two neighbors, one is the חזון איש, one is Rav Chaim Nayer. According to the חזון איש, it's 2.40 meters, according to Rav Chaim Nayer, it's 2 meters. How much they were built? Question number three, question number three, well, we spoke about Shutafim, we spoke about Chazon Ish and Rav Chaim Nayer. One had a very big field and one had a small field, and now they're splitting. The Rama says, I don't care that this is big and this is small, everyone is giving 50% in the world. The Rashash, you have it in the page, the Rashash says, no. They go according to the percent of the land.
If he has double, he will give 75% and he will give 25%. What do you do? What's the shorash ha-machloket between Rama and Roshash? So we have three questions from yesterday, from last week, and we have two new questions. שאלה האחרונה שאני מבקש לדון עליה, היה פעם שר הבריאות ליצמן. והוא מתלבט בשאלה מאוד קשה. יש מה שנקרא סל התרופות. זה אומר שהמדינה משתתפת דרך הקופות חולים, המדינה משתתפת במימון תרופות, ואז הבן אדם שקונה את זה עולה לפחות. והוא צריך להחליט בין שני דברים, או שלושה דברים. בין טיפול שיניים חינם עד גיל 18, או תרופה שמצילה חיים. אבל התרופה שמצילה חיים, מעט מאוד מהאנשים צריכים אותה. אבל אלה שצריכים אותה, אחוז הקטן הקטן שצריכים אותה, אם הם לא יקחו את התרופה, הם ימותו. או תרופה שלישית שגורמת לפחות כאבים ו... להרבה פחות כאבים, הרבה מאוד אנשים לוקחים את התרופה הזו, הרבה יותר אנשים, אבל אם הם לא ייקחו זה בפיקוח נפש. הוא התלבט והלך לרב אלישיב שיגיד לו איזה תרופה להכניס לסל התרופות. אתם תהיו הרב אלישיב ואתם תגידו מה להכניס ומה לא להכניס. Last question. Few years ago the minister of health in Israel was his name was Litzman. He had to decide which medicine the government are going to pay part, so therefore it won't cost a lot to the man, and which medicine the government won't pay and it will cost a lot to the man. He had to choose between two things. One is a medicine that if you don't take it, you die. But the percent of the people that are taking it, is the people that need it, is very little, very small people. The other one is a very popular medicine that causes you not to have pain, but there are a lot of people taking it. What would be, he went to Rabbi Yashif to ask him which medicine to put that the government will pay and which will not. What will be the answer in why? בזה הכל זה אנחנו נטפל בעזרת השם ב-12, שיעור א', שנה א', בבקשה ל... הגיע פעם בחור בא אליי, אמר לי הרב, אני רוצה להתחיל שידוכים, האם אתה חושב שכדאי לי להתחיל או לא? עברתי איתו על הרשימה מתי אדם צריך להתחיל שידוכים, לא נכנס לזה כעת, אבל עברתי איתו על כל הרשימה והתברר שהוא מתאים, שהוא יכול להתחיל.
הוא יודע כיוון שלו בעבודת השם, בגרות ועוד כל מיני דברים. גמרנו את השיחה, הוא אומר לי, הרב, אני לא מכיר, אולי אתה יכול לתת לי שמות וטלפונים של שטחנים? ואני השתבטתי ביני לבין עצמי, אני מכיר כמה שטחנים לתת לו, אחד או מאה. אומר החזון איש, זו שאלה של ביטחון והשתדלות. מצד אחד ביטחון בהשם, תן לו אחד, קדוש ברוך הוא בך אחד הזה יעשה את זה. מצד שני זה רק אם הוא צדיק גמור, כי זה נס ששטחן אחד ימצא. אז אם זה השתדלות תן לו מאה, אם זה ביטחון תן לו אחד. אך כשיש לך שני ערכים מתנגדים, והחזון איש כתב על זה ספר, חזון איש אמונה וביטחון, כשיש לך שני ערכים מתנגשים, או שכוח, כשיש לך שני ערכים מתנגשים, מצוין שאתה לומד את זה, כשיש לך שני ערכים מתנגשים, הנורמליות ומנהג המדינה קובעים את האיזון בין שני האנשים האלה, בין שני הערכים האלה. אז אם המנהג הוא שבשעלבים מתקשרים לשני שטחנים בגיל 20, תיתן לו שניים. אם הוא בגיל 30 ושם מתקשרים לשמונה, תן לו שמונה. עכשיו שימו לב, אם הוא יהיה במקום אחר ושם המנהג של העיר האחרת זה מתקשר לחמישה שטחנים גם בגיל 20, אם הייתי שם הייתי נותן לו חמישה. כלומר מנהג המדינה קובע ערכים מתנגשים, כי זה מגדיר מה זה טוב, מה זה טוב במקום הזה, ואני רואה אותו חלק מאנשי המקום. When the guy came to me, he wanted to start dating, asked me if he's ready. I sat with him for an hour, we went according to the list, want you to start dating, I won't go now to the list, he was ready. When he finished, he asked me, Rebbe, maybe you have a phone with matchmakers, I'm not familiar, I want to start to call them, to say who I am, what I need, give me please matchmakers. I was considering between myself how much to give him. 100, how much? Says the Chazon Ish, that's contradiction of two values. Ishtadlut and Bitachon. If it's bitachon by Hashem, one is enough. You give him one, Hashem will give this one, this matchmaker, Shechina, for this one. But he needs to be tzaddik gadol in order to have a miracle that one will do it. If it will be ishtadlut, give him the whole 100 that you know. You have a debate between two values.
אחד, אתה רוצה גביר, you want גביר, that to solve it forever, to have very strong. From the other hand, you don't want to force someone to spend a lot of money, from not being the magic, the vanilla is enough, and the source is not being the magic, so the vanilla is enough. So because you have the two values, therefore you're going to come to Minhag HaMedina. Minhag HaMedina tells you the balance between the two values. That's the reason why now in Mishnah we're going to come to Minhag HaMedina. So Minhag HaMedina is the balance between two values. And you have here in the Sugya two values. Then the במילה, בשאלה של המנחה צבי עם הילד, אתה רוצה לעשות חסד, אבל מצד שני אתה מזיק לאחרים. אז יש לנו גם פה שני ערכים מתנגשים. חסד הילד ונזק לשכנים. לכן זה יהיה מנהג המדינה. אם כל העולם שולח ילד כזה במוסד סביר, אז אתה לא יכול להפריע לשכנים. אם הנורמליות הוא שילד כזה מאמצים אותו, אז אתה כן יכול. כי גם פה זה שני ערכים מתנגשים. היה דין תורה לאחרונה. מישהו שם מזגן בחוץ, והמזגן יצא רעש, והשכן ליד, הוא יכול לישון רק עם חלונות פתוחים. אז הוא לא ישן עכשיו כל הלילה. אז הוא דרש מהשכן, אחרי שהוא כבר שם את המנוע, שישים את המנוע בצד השני, ויקח, ויעלה הרבה כסף, כדי שהוא יוכל לישון. ושוב יהיה תמיד במנהג המדינה. כן. אני לא מצליח להבין, איך מצאנו את התורה כזה, שמה? זה תשובה כאילו מנהג המדינה זה בת כל מלחמה לא, זה לא תשובה כזה, זה הגדרה של האנשים, מה זה טוב. הציבור בין שני ערכים מחליט מה טוב. כשבאו ושאלו את הרב אלישיב, שאלו את הרב אלישיב, ליצמן בא לשאול את הרב אלישיב, מה להכניס לתוך סל התרופות? הרב אלישיב אמר לו, צריך לשאול את האנשים וללכת לפי מנהג המדינה. כי זה כסף של האנשים, כי זה מס הכנסה, תעשה, תיקח. 5,000 איש, תתקשר אליהם, מה שהרוב יגידו, איזה תרופה, זה תיקח. זה הרוב לביטוי של הטוב. מה? לא, שאלה ששאר התרופות לא קשור לביטחון והשתדלות. מה? ככה חזון איש רוצה לטוב. לכן אם זה מנהג שטות, אז אני לא אגיד את זה. אבל ברגע שזה לא מנהג שטות, אז זה מגדיר לי את הטוב. אבל אם זה מנהג שטות, אז לא. לכן פחד מאוד שאני דפנה לו. עד כאן חלק הראשון של השיעור. כן. בזמן השלום, מקבל. נכון, נכון. אבל אם כל העולם לא מאמץ ילד כזה, ואתה על ידי זה גורם לנזק עצום, אני חושב שכל התקנה במשל שאין פונים את השבועים יותר מכדי בניהם. והגדרה היא מפני תיקון העולם. אתה גורם לבן אדם שיהיה עבד כל החיים כדי שאחרים לא יחטפו. למרות שלא זה טוב. ויש אלף שלא זה טוב. אני מוכן לקיים מצוות. זה הצדק בעיני חזר. אז יכול להיות שגם פה זה הצדק. אם כולם שולחים ילד כזה ממשל סגור. יכול להיות שגם כן זה הצדק. כן? מה? אם יהיה באמת ברור, כן? אבל פה יש לך שני ערכים מתנגשים, הם לא ישנים כל הלילות. זה לא עניין של שלום, זה עניין של צדק.
אני לא בטוח. לא בטוח שהצדק לא לוקח את השלום כחלק ממנו. הלאה. זה שאלה מספר אחת. There was a case. So every time when you have two values, מנהג המדינה will tell you. עכשיו נגיע לשאלה של שדירות. כשאדם באמת סוגיה, הדבר הכי חשוב שהוא יזכור, זה הערכים, החקירות היסודיות. עסקנו אתמול בשבוע שעבר בחקירה דרבנן או דאורייתא, תקנה חז"ל או לא. שימו לב, אני במהרה עובר על השלוש שאלות של שבוע שעבר. סוחרים, מפרקים עכשיו שכירות. יהיה מחיצה או לא יהיה מחיצה? הרמב״ם אומר שלא, טור אומר שכן. תשובה, אם אני אומר שזה תקנה דרבנן, יהיה. אם אני אומר, סליחה, אם אני אומר שזה מזיק, אז יהיה, אפילו זה שכירות, אבל אני מזיק אותך, איך אני יכול להזיק אותך 4 שנים? אם זה תקנה דרבנן, אז אני יכול להגיד שרבנן לא תקנו במקרה של סוחרים. כי זה לא הייתה תקנה. אין פה גדול מזיק. ממילא הולכים לפי התקנה, זה לא היה התקנה. כן. Last week we brought big hakira, if the world is mazik or the world is, if the world is mazik or the world is takana de rabbanan, the nafkamina will be in soharim. If I'm mazik, I cannot be mazik you for 4 years. If it's soharim, then it will stay, it will change. The Takana Rabbanan didn't speak about Sohorim. And by Mazik by itself, there is no Maise Mazik. So by Mazik by itself, you don't do. Therefore, you don't do. Hala. עכשיו אני רוצה להגיע לשדרות, יש שתי נפקמינות, עוד לא זמן, אני רוצה להגיע לשדרות. אני רוצה להביא חקירה נוספת שהיא סוד הסוגיה, לפי הקהילות יעקב. הקהילות יעקב לא מסביר שהחקירה היא דרבנן או דאורייתא, אלא לפי הקהילות יעקב זה צערא דגופא וצערא דממונא. ואני רוצה להסביר. אני חושב שהסיבה שיש מחלוקת בחצר ואין מחלוקת בבית, בגלל שחצר חלק עושים תשמישים וחלק לא עושים תשמישים. היא לא מיועדת כולה לתשמישים. יש כאלה שנוהגים לעשות הרבה בחוץ ויש כאלה שלא. אבי מורי זיכרונו לברכה הייתה משלם לו כסף, הוא לא היה מסכים לאכול במרפסת. שום אופן. פעם ביקשתי ממנו, אמר לי אוכלים במקום סגור, לא אוכלים במקום שאנשים רואים. אז יש כאלה שנוהגים, יש כאלה שלא נוהגים. לכן מי שבא ואומר שזה קריאה לא שמי היזק, הוא אומר זה לא מיועד לתשמישים. לכן כשהוא רואה אותך, כנס הביתה. מי שאומר שזה כן מיועד לאיזה קריאה שמי עזק, אומר חצר כן מיועדת את השמישים. עכשיו יש מחלוקת. לאיזה תשמישים היא מיועדת? עד כמה, האם זה אבסולוטי או לא אבסולוטי? מי שאומר שזה צערא דגופא, אומר חצר מיועדת את השמישים בצורה אבסולוטית, בצורה גמורה. ולכן אני אמשיך לעשות את השמישים גם כשאתה רואה אותי ואתה יוצר לי בושה, ולכן זה כמו קוצה בבית הכיסא, זה צערא דגופא. וזה קריאה, זה צערא דגופא, אתה יוצר לי מאזי. אני מתבייש. מי שאומר שזה צערא דממונא, הוא אומר אומנם זה מיועד לתשמישים אבל לא בצורה אבסולוטית, ולכן כשאתה רואה אותי אני כן אכנס הביתה, אבל אתה גורם לחצר שלי להיות פחות שימושית, אז אתה מוריד את ערך החצר, לכן זה נזק ממוני.
ככה קהילות יעקב רוצה להבין. וקהילות יעקב is the next חקירה that I want guys to know in the end of the sugya. What's the מחלוקת if הזק מי השמי הזק או הזק מי הלא שמי הזק? So is the קהילות יעקב. The מחלוקת is about חצר. And the reason is that in Chatzer, some people are doing a lot of shimushim and some people don't. It's not like bayit that is miyuad for tashmishim. Therefore, the one that says Ezek Kriya Losh Mei Hezek says, you can go inside the house and do the tashmishim inside the house. Therefore, it's not called a time mazikir. You be in the Chatzer whenever I'm not there. Whenever I'm there, you go into the house. The one that says Hezek Via Shmei Hezek says, no, that's me, you add to Tashmishim. So you can't tell me go to the house. And inside that says the Kirot Yaakov, there are two understandings. There is Hezek Via Tzara de Gufa, Hezek Via Tzara de Mamona. One understanding is it's absolute like bite, it's absolutely you add to Tashmishim. That I will continue to the Tashmishim when you see me. Therefore, I will be embarrassed. Therefore, you are mazik me, personally. I'll be embarrassed. It's like kut from a Beit HaKiseh. The other understanding says, no. It's me, you are the Tashmish, but not absolute. And when you see me, I'll go inside the house. But the problem is that you cause the chaser to be not practical. You are lowering the value of the chaser, therefore there will be, therefore it's nezek mamoni. It's not, I'm not embarrassed because I put it inside, I go to the house, I won't do it outside. But you are causing the chaser to be less worthwhile. Shalosh nafkaminot, in the tzara de gufa tzara de mamona, omer achilot Yaakov. נפקמין הראשונה, אם יש חזקה או אין חזקה. 10 שנים לא בניתי כותל, לא ביקשתי כותל, עכשיו אני רוצה כותל. האם אני יכול או לא? אם זה צער עד הגופה, אין חזקה. אם זה צער עד הממונה, יש חזקה. אם 3 שנים לא ביקשת, אתה לא יכול. אנחנו נגיע לפרק שלישי, נבין בדיוק מה 3 שנים עושות וכו'. נפקמין השנייה. יש מחילה או אין מחילה? אמרתי לך, לא מבקש שתבנה. אני יכול לחזור בי או לא? אם נוצר עד גופה אני יכול לחזור בי, אם נוצר עד ממונה לא יכול לחזור בי, יש מחילה. נפקא מינה שלישית, ועכשיו היא קשור לשדרות. האם בחצר, כשמנהג המדינה לא לבנות, יבנו או לא יבנו? אומר הקהילות יעקב, מנהג זה כמו מחילה. אם כל האנשים לא בונים, אז הפשט הוא שאני כאילו מוכל, כי באתי עדת הדעה אחי, רק רגע, באתי עדת הדעה אחי. אז מנהג זה כמו מחילה. ולפי זה הוא מסביר את שתי הדעות בראש. הדעה שאומרת שיש מחילה, ושהולכים לפי המנהג, דין המנהג הוא לא לבנות, לא בונים, היא סוברת שרה דממונה. הדעה בראש שאומרת, כן בונים, היא אומרת שרה דגופה, אז המנהג לא מעניין אותי, אין מחילה. עכשיו נגיע לשדרות. וקהילות יעקב says, פרי נפקמין אותי שרה דגופה או שרה דממונה. Number one, Chazaka. I didn't ask you for 10 years to build the wall, and now I'm asking. Is there a Chazaka or not? If it's Tzara de Mamona, I cannot ask. If it's Tzara de Gufa, I can ask. Nafkamina number two. Mechila. I was mocking you. If it's Tzara de Mamona, there is Mechila. If it's Tzara de Gufa, there is no Mechila. רק רגע רבה.
נפקא מינה שלישית, ומזמנים על המדינה נתידות. ומזמנים על המדינה נתידות. כל בקילות יעקב עמדת סוס חידוש, מינה גזלת מכילה. עכשיו, אם פיצרה בגופה, ברובי מכילה. אם פיצרה בממון, פיצרה בגופה, לא במכילה. אם פיצרה בממון, לא במכילה. Therefore, I explained this two shittot in the Losh. Last week we explained it by Rabban and Doraita. This week we explained it by Tzara de Mamon and Tzara de Gufa. If it's Tzara de Gufa and the whole minhag is not to do it, you don't do it. If it's Tzara de Gufa, you do it. Okay, now I don't know. If there's time, we'll get to this. But first of all, we'll explain the Yisodot. Now, I want to get to the Shdorot. בא הרב של שדרות ואמר, פה יש מקרה מאוד מעניין, כי פה אי אפשר להגיד לבן אדם לך הביתה. כשהוא רואה אותך זה חצר שתלך הביתה, כי אסור לו ללכת הביתה, הביתה זה מסוכן. אז יש לך פה בעצם מקלט שזה חצר שאין אפשרות ללכת הביתה. לכן הוא רוצה להגיד הרב של שדרות שלפי כולם ויוגדר צרה דגופה ויהיה פה בושה, כי אין לך אלטרנטיבה ואי אפשר להגיד לך לך תעשה את זה בבית. ואפילו מן דבר שמזק שלא קריאה לא שמזק, פה יגיד שכן. מה? וממילא הוא אומר שאם זה צערה דגופה, אז אפילו מנהג הוא שלא לעשות, לא הולכים לפי מנהג. בגלל שכל, אבל זה לא צערה דממונה. בגלל שפה כולם יסכימו שזה צערה דגופה. כי צערה דממונה זה רק עם הפשטו שאני יכול להיכנס הביתה, ואז אני רק מוריד את ערך החצר. פה אני לא יכול להיכנס הביתה. אז פה ודאי שיש לי בושה. ממילא זה רק צערה דממונה. זה צערה דגופה. ולכן הוא אומר פה לכולי אלמה, זה צעד גופה. ואם זה צעד גופה, אז לכולי אלמה אין מכילה, אז המנהג לא מעניין אותי. לכן הוא פסק שאפשר לשים את המחיצות, והשני יצטרך לתת לו חצי של הבילון. שנייה אחת בבקשה. Come the Lord of Shdorot, and he came to him. And he says, here we have in the shelter a very interesting case. Here we have a case where it's chatzer, but you can't tell the man, go home. Do the tashmishim tznuim at home. Therefore, everyone agrees that he had to do the tashmishim tznuim in the miklat. Therefore, in the shelter, and everyone would agree that there would be here tzara de gufa. In tzara de gufa, there is no mechila. And if there is no mechila, then we don't care, we talk. Because the power of the minhag is to make a mechila. And we don't care about the minhag. Therefore, even if all the other shelters do not do it, here you'll do it. And they can do it because it's Tzara de Gufa. And therefore they'll do it. Okay, show it. Okay. Shema? מה זה משנה? אבל אני לא רוצה שיראו אותי עושה את התשמישים צנועים. הצערה דגופה זה העובדה שאתה רואה אותי עושה את התשמישים צנועים. מה? אבל יוקר מקומו יוצא יוקר... אבל זה לא נכון. בגלל... בטאבו זה אותו... אני אסביר. וכיוון שהוקר מקומו, אני רואה את זה כמו שותפים שחלקו. זה מה ש... בשותפים אני לא אומר את זה. אבל פה יוקר מקומו. אבל מכיוון שהוא קר מקומו, אני רואה את זה כאילו שהם חילקו. אם אני עושה את העבודה שלי פה, אתה עושה את העבודה שלי פה, אנחנו לא הסכמנו שאנחנו קולטים. בכך המשנה עבדת פסח, אז זה החידוש של הרב משדרות, שזה מוגדר מכיוון שהוא קר מקומו, וכל אחד יש לו את המקום שלו, אז ממילא יש פרטיות. הם לא הסכימו לחלוקה,
חלוקה בטאבו לא, אבל הם הסכימו שהמשפחה הזו תהיה בצד ימין והמשפחה הזו תהיה בצד שמאל. לא, פה מכיוון שהוכר מקומו, אז לא מעניין אותי הטאבו. מבחינת התשמישים זה ברור שאני עושה את התשמישים במקום הזה וזה עושה את התשמישים במקום ההוא. כן. מיד נגיע לנקודה הזו. מיד נגיע לנקודה הזו, כן. אבל עכשיו הם לא מתחלפים. ועכשיו סוכם שבעשרים הימים הקרובים זה פה וזה פה. אז הוא אומר, אני עושה את השמישים, כשנתחלף, אני עושה את הבילון בצד שלי שם. הם מקומות קבועים. כל עוד יש מלחמה, החלט שזה פה וזה פה. זה נקרא בהלכה, הוכר מקומו. אז זה מקום קבוע. מה רב זילברשטיין? Came the rabbi of Shderot and says, here everyone will agree that the Tzara de Gufa, because you can't tell the men in the shelter to go home. Therefore, there is no question that there is embarrassment here. Therefore, Minhag HaMedina of other shelters don't care. Because Minhag HaMedina is calling Mechila, and if Tzara de Gufa, there is no Mechila. Barav Zilberstein Vomer, זה היה נכון מאוד, ואני הייתי מקבל את הפסק הזה, אם לא היה מדובר פה על היזק נוסף של היזק הילדים, של הפאניקה. אם הייתה רק שאלה של הבילון בלי הפאניקה, מי זה שמקלעותים אחרים לא שמים, אז אני באמת הייתי אומר, צער עד גופה ושמים בילון. אבל יש פה ערך אחר. בערך השני זה פאניקה של הילדים. שהשכן עכשיו הילדים שלו בפאניקה יותר גדולה כי הם סגורים במקום. לכן אומר הרב זילברשטיין, צריך לעשות הצבעה של כל אנשי המקלט, לא רק של שתי המשפחות האלו, שהם יגדירו מה טוב, והם יגדירו עם הערך של איזה קריאה יותר חשוב, או הערך של הפאניקה של הילדים יותר חשוב, ויקראו לכל אנשי המקלט, וכל אנשי המקלט הזה יעשו הצבעה אם יהיה בילונות או לא יהיה בילונות, אם רשאים לשים בילונות, כי זה שוב שני ערכים מתנגשים. מה? אז זה מאוד מעניין שהוא אמר שפה צריך להסתכל על אנשי המקלט ולא על אנשים הכלליים. לא יודע, אני מבין את הצד השלישי שיגיד שפה ערכים מתנגשים ילכו לפי מנהג. כמה רב זילברשטיין says, the Rav Mishnevot is right if there won't be a question that the other kids are in panic. If there will be only a question if I have to pay half of the curtain. But here when there is a question of panic of the other kids, again you have two values that contradict. Therefore he claims you have to take all the people in the shelter and they should make a vote. Which value is more important, the privacy or the panic? And according to the vote, we should go. יוצא שיש לנו פה מקרה מאוד מעניין של צרה דגופה לכולי עלמא. עד כאן. אברהם, אם אפשר להציע עוד משהו. כן. אחד מהדברים שהייעוד של המקום, כלומר, זה לא בית, זה מקלט, המקלט יש